מזמור נ"ח, למנצח אל תשחט לדוד מכתם. האומנם אלם צדק תדברון, מישרים תשפטו בני אדם, אף בלב עולות תפעלון, בארץ חמס ידיכם תפלסון. זורו רשעים מרחם, טעו מבטן דוברי כזב, חמת למו כדמות חמת נחש, כמו פתן חרש יאתם אוזנו, אשר לא ישמע לכל מלחשים, חובר חברים מחוקם. אלוהים הרש שינמו בפימו, מלטעות כפירים נטוץ אדוני, ימאסו כמו מים, יתהלכו למו, ידרוך חיציו כמו יתמוללו, כמו שבלול תמש יהלוך, נפל אשת בל חזו שמש, בטרם יבינו סירותיכם עתד, כמו חי כמו חרון יסערנו, ישמח צדיק כי חזה נקם, בעמיו ירחץ בדם הרשע, ויאמר אדם אך פרי לצדיק, אך יש אלוהים שופטים בארץ.